והגד יפה, ראינו כל מיני חיות נחמדות, ואני הצטלמתי על הסוס. היה נחמד מאוד, ואחר כך חזרנו לבית בוורשה. שלום רב לכם ילדים, מדבר האבא. אני מקווה שאתם מרגישים טוב ולא עושים בעיות. ויוכי, אני מקווה שמסתדרת בבית ומנקה אותו כמו שאמא אוהבת. ענת שכחה לספר לכם על טיולים שעשינו בספינה 12 שעות מהוויסלה, מעל יד הבית שלנו, עד אגם מיוחד. זה לקח 12 שעות, הלוך וחזור. כמובן שלא כל הזמן נסענו, הגענו ב-11:15 לשמה, והיינו שמה עד שעה 4, ב-4 חזרה הספינה ולקחה אותנו בחזרה לוורשה. עכשיו אספר לכם קצת בקשר לעבודה. העבודה מתקדמת יפה, אמנם באיטיות, בגלל חוסר חומרים, אבל היא מתקדמת, וכבר רואים התקדמות. מה נשמע אצלכם? האם טרגנו או גפן מצלצלים? תמסרו להם דרישת שלום ממני ולנשותיהם. לגפן אינני יודע את הכתובת שלו ואינני יכול לכתוב לו. כמו כן לאברמיקו. מה עם טרודי? מתי צריכה ללדת ומתי, איך מתקדמת הבטן של אשתו של טרגנו? בינתיים אגיד לכם שלום ותהיו בריאים ולהתראות בקרוב. יוכי, בקשר לעזי מהתחנה המרכזית, אין לך מה לדאוג ואת לא צריכה לשלם לו אף פרוטה. אני לא לקחתי ממנו שום דבר, זה פלד לקח והוא צריך לשלם לו, ואת יכולה למסור לעזי את המספר של פלד שיתקשר איתו ישיר ויבקש ממנו את 1,500 לירות. בקשר לבלם, אני חושב שיש איזושהי טעות, וזה עץ הזית צריך לשלם לו. אל תשלמי שום כספים, מה שלא אמרתי לך, רק עד שאני אבוא. בינתיים אני אגיד לכם שלום ולהתראות. דש חם לזהבה ויואש. תגיד להם עוד, אתה עוד תדבר איתם אחר כך. On Monday, but not. שלום ילדים יקרים, מה שלומכם ומה נשמע בארץ? האם הכל בסדר? יוכי, אני שומעת שאת לומדת קשה מאוד וגם עובדת קשה. אל תתאמצי יותר מדי. כמה שאת יכולה, תעשי. מה שאת לא יכולה, אל תעשי. אל תקחי על עצמך יותר מדי. אם קשה לך ללמד את הילדים, אל תלמדי אותם. מספיק שאת עובדת בחנות של מה שמו? מאיר. ואני מקווה שאת מסתדרת עם הכסף ושלא חסר לך כלום. כך שאל תהרגי את עצמך. אני רוצה שתלמדי ושתנוחי מספיק. עכשיו בקשר אליך אלוני היקר. איך אתה מרגיש? האם הכל בסדר אצלך? אני מקווה שתיקח את הכל בקלות ושלא תיקח את זה בקושי. אני מבינה אותך שזה קשה, אבל מה אפשר לעשות? מה שמוטל עלינו אנחנו חייבים לעשות. לכן, קח הכל בקלות ולא לקחת ללב. מתי שאתה יכול לנצל את זה וללכת בחופשה שלך לכל מיני מקומות, תנצל את זה, תטייל ותהנה. אני מקווה שאתה ויוכי לא נשארים תמיד בבית ושומעים תקליטים. אני מקווה שגם אתם יוצאים קצת ומבלים. אלוני, תשמור על עצמך. אני מקווה שבמהירות יעברו עוד החודשיים האלה ונתראה שוב. אל תדאג לנו, אנחנו מרגישים טוב ומבלים טוב ורק אתם חסרים לנו. עכשיו אל ארנונה ואל זהבה. למה זהבה לא שולחת לי שום מכתב?
אני מאוד מודאגת אליה. וחוץ מזה שהיא תכתוב לי איך היא מרגישה ואיך זה עובר עליה, האם היא הפסיקה את כל ההקאות שלה וכל זה, שהיא תכתוב לי הכל במכתב. אני מבקשת, ארנונה, מה שלומך ומה שלום צביקה, מה שלום רועי הקטן והחמוד שאנחנו מאוד מאוד מתגעגעים אליו. כל ילד שאנחנו רואים אנחנו מסתכלים ומבדילים בינו לבין רועי. רועי היקר שלנו, מתנות כבר קניתי לו, אבל מתי שיהיה הזדמנות אני אשלח או שאנחנו נביא את זה בעצמנו. עכשיו לזהבה היקרה, אני מקווה שהיא לא מיואשת מזה שכל פעם יואש נוסע. אני לא רוצה להגיד לאן, אתם יודעים לאן, אבל תהיו סבלנים ונקווה שבקרוב ניפגש בארצנו ונקווה שניפגש בארצנו ושהכל יהיה בסדר. אנחנו פה מבלים טוב ומרגישים טוב, מטיילים, כבר ענתי סיפרה לכם איפה שהיינו וגם אבא, ולי אין הרבה מה להוסיף. יש לי דירה קטנה דומה לשל ארנונה ונחמדה, ועכשיו לאמא ורבקה היקרים, מה שלומכם? איך אתם מרגישים? מה שלום הילדים? האם הכל בסדר אצלכם? רבקה, שמעתי שאת כבר קיבלת את הדירה ובקרוב תעברי אליה. האם הכל הלך בסדר ואתם מרגישים טוב? נשקיע את הילדים בשמי ובשם ענת ואברהם. אני מקווה שנבוא במהרה בימינו ונחגוג את כל המאורע. לכן תמסרי גם לאמא היקרה שיהיה לה סבלנות והכל יעבור, שהיא תאכל הכל מה שהיא יכולה לאכול ושהיא תחזיק מעמד. היא מוכרחה לאכול הכל. אמרו לי שהפריחה הזאת, אם היא לא תשים לב, זה ייעלם בדיוק כמו שזה בא. לכן אני מוסרת לכם את דרישת השלום מפולניה הקרה לארץ החמה. הנוף אצלנו מאוד מקסים, ואני כל יום מסתכלת מהחלון, אולי שעות אני עומדת ומסתכלת. ככה, ודרך הוויסלה אני שולחת את אהבתי אליכם, לכל המשפחה.